השחיתות הראשונית נובעת מבעיית הפליטים והכיבוש. כל הממשלות הישראליות מההתחלה ועד עכשיו התעלמו מהבעיה, לא רצו לפתור אותה. במקום לנסות לפתור את בעיית הפליטים ואת בעיית הכיבוש, החליטו הממשלות ולמעשה העם הישראלי בחלקו הגדול, להפוך את הפלסטינאים לאויבים תמידיים של מדינת ישראל, לקבע את הסכסוך ולהפוך אותו למצב מלחמתי לעד. כתוצאה מכך נוצר מצב של מרוץ חימוש אדיר של ביליונים של דולרים. מאז 1948 ואפילו לפני כן עד עכשיו. הביטחון הפך להיות למילת הקסם, שלום הפך להיות למילת גנאי, וכתוצאה מההוצאות הענקיות של ביטחון, סבלו חלקים גדולים של החברה הישראלית, ובנוסף לכך נוצרו פיתויים גדולים לאותם אנשים שהתעסקו בתקציבים הענקיים של הביטחון על מנת שהם יקבלו קצת פירורים לעצמם. הממשלה הישראלית לא מסוגלת לפתור את בעיית הפליטים, לא מסוגלת לפתור את בעיית הכיבוש, וגם נכנסה למצב חדש של קורפשן, של שחיתות, וגם מזה היא לא יכולה לצאת. הצורה היחידה זה להקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד, שתהיה ממשלה טהורה, שלא תיכנס לנושא של ביטחון ותקציבים אדירים על מנת לפתור את הסכסוך בצורה צבאית, אלא בצורה אמיתית ונכונה.